שלום לליעד פז היקר, וברוך הבא לתוכנית ללא צנזורה, הערוץ של העם, מבתוך העם למען העם. איך אתה מרגיש היום? היי מיכאל, מרגיש נהדר, שלום לך, שלום לכל הצופים, צופות, כן, כיף איזה להיות. יופי, שנינו עם מיקרופונים ו... אירפונס כאלה, שזה הכל איכות של סאונד מדהים. הלוואי אם כולם היה ככה. אז תגיד, אתה בעצם בשתי מילים, מי שלא שמע עליך, אתה יכול ככה, מה המשפט מעליות שאתה מציג את עצמך איתו? וואו, אני מניח שרוב האנשים לא שמעו עליי. היום אני מטפל, מאמן, ואני אומר לאחרונה גם שאני יוצר תוכן מהלב. בדרך כלל אני נמצא בפוזיציה שלך, שאני מארח אנשים אחרים, וזה מאוד מרגש להיות כאן. זהו, בוא נראה מה יצא מזה. עכשיו גם אתה עברת מסע פנימי, אז אולי תספר בקצרה על איזה מסע פנימי עברת? עובר כל הזמן מסע פנימי, אפשר לומר את זה ככה, הוא לא ממש נגמר, אבל הוא התחיל, אפשר לקרוא לו, התחיל המסע הפנימי הזה באזור שנת 2013, ששם חליתי בסרטן, ובעצם מרגע ההחלמה של הסרטן הייתי אדם מאוד מאוד רציונלי, מאוד מחובר, בית מאוד מדעי, לא רוחני בשום צורה. בעצם מרגע ההחלמה אני מתחיל איזשהו תהליך מאוד מאוד עמוק, שממשיך גם ברגעים אלו ממש. תהליך פנימי, תהליך של למידה, תהליך של התפתחות, תהליך של צמיחה. שתף אותי מה אתה רוצה לדעת. איזה סרטן קודם כל? אז זה היה סוג מסוים של לימפומה, בכנות אני אגיד שההגדרה, ההבחנה היא לא חד משמעית עד היום, לא מתעסקים בזה יותר, אבל היא לא הייתה חד משמעית גם בעבר כשהתעסקו בהבחנה, אבל זה היה מהסוג של הלימפומות. תהליך של איזה חצי שנה של כימותרפיה, ניתוח, עניינים, וזה הגיע למצב בסוף של השתלת מח עצם, מתורם זר, ואז אני לוקח נשימה עמוקה, ואז אני תמיד אומר שאז התחיל כל המסע שלי, דווקא ברגע שיצאתי הביתה חזרה עם ההבחנה שאתה נקי לכאורה, ואין לך יותר את הסרטן, שמה בעצם מתחיל המסע שלי, כי אני רק רציתי לחזור להיות אותו אדם שהייתי לפני המחלה, תזכור, הייתי בחור בן, לא תזכור, אלא תדע, הייתי בחור בן 23 באותה תקופה, ורק רציתי לחזור להיות אותו דבר שהייתי, וזה פשוט לא עבד, ומתוך הניסיון הזה להתכחש למצב, לחזור להיות הנורמלי שהייתי לפני, נכנסתי לדיכאון מאוד עמוק, וככה התחלתי לחפש עזרה, ומתוך העזרה הזו למדתי המון דברים, ואני ממשיך ללמוד, והיום אני גם מטפל באנשים כחלק מהמסע שלהם, מהמסע שלי, אז יש הרבה מאוד דברים שחוויתי וגיליתי במהלך העשור האחרון, וחלק מהם יעלו פה בשידור. איזה תהליכים רפואיים עשית בשביל להחלים? אמרת כימותרפיה, מה עוד? אז זה התחיל עם כימותרפיה, כמה סבבים של כימותרפיה במשך כמה חודשים, אף אחד מהם לא ממש עשה את העבודה. זה המשיך עם השתלת מח עצם, כל מיני תרופות ביולוגיות בדרך, זאת אומרת ניסו, הרפואה לא ממש ידעה מה לעשות איתי. הרופאים היו מאוד חסרי אונים ביחס למצב הקליני שלי, ביחס להבחנות, ביחס כל החוויה הרפואית שעברתי שם, לא היה לזה שם, לא היה לזה ממש טיפול סטנדרטי, אז זרקו עליי כל מיני דברים, זרקו כימו, זרקו עניינים וזה, בסוף הגיעו כמו לשורה התחתונה שניסו להימנע מלהגיע לזה, שזה השתלת מח עצם מתורם זר, גם אם זה היה המון סיפור. אחרי זה, אחרי שעוברים השתלת מח עצם, אז במהלך 3-4 שנים שאחרי זה עדיין הייתי מטופל בהמון סטרואידים ובתרופות ביולוגיות, תוך כדי שאני כבר מתחיל את התהליך הרוחני שלי, אני עדיין מטופל בהמון תרופות, נקרא לזה קונבנציונליות ומאוד מאוד אגרסיביות. ומה ההשלכות של זה? של מה מהם? של התרופות הקונבנציונליות. תראה, עד היום אני מתמודד, לא יודע אם להגיד מתמודד, אבל עד היום יש לי צלקות מסוימות מאותם תהליכים שעשיתי, בין אם זה הכימו, בין אם זה הסטרואידים, מערכת העיכול שלי לא חזרה להיות אותו דבר, מערכת האור שלי לא אותו דבר, מערכת העצבים, שלד, שריר, כל הדברים האלה נפגעו, אפשר לומר, התפקוד שלהם נפגע כתוצאה מאותם תהליכים. אז כן, לא היה כזה כיף, אבל סבבה. אוקיי, עכשיו מה לגבי שיטת סאטיה? בוא תסביר מה זה בדיוק. כשאני החלמתי,
והייתי באיזה מין חיפוש כזה אחרי כל מיני דברים שיכולים לעזור לי, או יותר נכון הייתי בדיכאון ואנשים לידי חיפשו כל מיני דברים שיכולים לעזור לי, אז חלק מהם אמרו לי לך תדבר עם מאיה, תדבר עם מאיה, היא תעזור לך. ואני לא רציתי לעזור לאף אחד, אמרתי לך אני באתי מבית מאוד מאוד, לא רציתי לעזר באף אחד, אני באתי מבית מאוד מאוד סטנדרטי, מאוד רציונלי, לא מאמין פסיכולוגים זה למשוגעים וכל מיני דברים כאלה, אז אם פסיכולוגים זה למשוגעים, אז קואוצ'רים ודברים כאלה זה בכלל עם של שרלטנים. כן. אבל הדיכאון הלך ונהיה כל כך חזק, ואני זוכר מה שאחד החברים שלי שניסה לדחוף אותי לתוך טיפול או אימון, אמר לי, תקשיב, היה לה גם סרטן, תלך. ובאותה תקופה, כל מה שרציתי זה שמישהו יבין אותי, כי הרגשתי שאף אחד לא מצליח להבין אותי, והסביבה שלי כבר חוזרת לשגרה, ואני נכנס עוד יותר לתוך הדיכאון שלי. אז הלכתי. לא ידעתי מה היא עושה, לא הבנתי שום דבר, לא הבנתי מה היא רוצה ממני, באמת לא הבנתי כלום. הדבר היחידי שהיה לי שם זה היה לי נעים. לימים הבנתי שהיא גם למדה לאמן בשיטת סאטיה. ואז אחרי בערך כמה חודשים שהייתי אצלה, היא אמרה לי ליד, אני חושבת שאתה צריך לשבת בכיסא שלי. ובאמת אני זוכר את זה עד היום, לא ממש הבנתי למה היא מתכוונת, כי הדבר האחרון שחשבתי זה שאני אשב בכיסא של מישהו אחר ויטפל במישהו אחר, לא הבנתי למה היא עושה את זה בכלל, זה נראה לי כל כך משעמם, וזה בכלל לא חלק מסל הכישרונות שלי, היא אמרה לי ליד, לומדים את זה, לומדים להקשיב לאנשים אחרים, אני לא אשכח את המשפט הזה בחיים, ואני אמרתי לה, איך לומדים להקשיב לאנשים אחרים? זה לא מתמטיקה, תנ"ך, ספרות, זה הדברים שמבחינתי לומדים. אז היא אמרה לי ליד, לומדים. איפה לומדים את זה? במקום שנקרא Emotion, שפתחה אותו נטלי בן דוד, אם אני לא טועה, את שיטת סאטיה היא פיתחה בשנת 2002, ששיטת סאטיה בעצם היא הייתה הגוף ידע הראשון בתוך המסע הפנימי שלי, גם כאדם וגם כמטפל, בסופו של דבר היום זה גם התשתית של הרבה מאוד דברים אחרים שאני עושה, וזו שיטה שאני אגיד את זה בחוויה שלי, היא שיטה אימונית טיפולית שעוזרת לאדם להכיר את עצמו, בכל הרבדים שלו, לפתח מודעות עמוקה לעצמו, דרך תחושות הגוף שלו, דרך הנשימה שלו, דרך המחשבות שלו, שמה שהיא מנסה לעשות, בתחושה שלי בסופו של דבר, זה לפתח אצל האדם חוש אחריות אישית מאוד מאוד גבוה, ועוצמה וחוסן, לשאת את עצמו ולתמוך בעצמו ולהיות קרוב מאוד לעצמו. כן. אז זו שיטת סאטיה בגדול, עושים את זה על ידי הקשבה עמוקה, עושים את זה על ידי פירוק זיכרונות, עושים את זה על ידי כל מיני תרגולים, אז שיטה נהדרת. רגע, ומה זה עשה לך? מתי הרגשת שזה עוזר לך? או נגיד, מצאת את השורש הרגשי שהסרטן ישב עליו, ופתרת אותו ושחררת אותו? לא הייתי שם בכלל. זאת אומרת, כשאני התחלתי ללמוד את שיטת סאטיה, והתחלתי להתעסק בזה, אני עוד לא הייתי בכלל, אני כן זוכר שאנשים היו שואלים אותי את השאלה, למה חלית, אני יכול להגיד לך שזו שאלה שאני מסתובב איתה עד היום. התשובות אליה משתנות כל הזמן, אבל באותה תקופה בכלל, אתה יודע, אני הייתי מהאנשים שאומרים, או חוסר מזל, או כאילו גן לא טוב, או משהו בסגנון, כאילו גן פגום, או גן יתיקה, כל מיני דברים בסגנון הזה, לא התעסקתי בכלל בשאלה למה אני חליתי, לימים אני מסתכל על זה בדיעבד ואומר, פחדתי מהתחושה של בכלל לא לדעת, לא ידעתי מה זה הכיוון הזה. להתעסק בשאלה למה חליתי, זה לקחת אחריות מלאה על חוויית החיים שלי. לא הייתי במקום הזה אז באותה תקופה. כן. כן, הרגשתי, כשלמדתי את שיטת סאטיה, אני זוכר שגם אמרתי את המילה הזאת, הרגשתי שאני מתבגר. זו הייתה התחושה שלי. הרגשתי שאני יוצא החוצה לעולם, ואני פשוט אדם יותר בוגר. אני יכול לנהל יותר שיחות שפעם פחדתי לעשות, אני תומך בעצמי, השיח הפנימי שלי מתחיל להשתנות, יש לי יותר אומץ. הרגשתי שאני פשוט אדם יותר בוגר בעולם הזה, ופחות הילד שאותו הייתי, ואז התחלתי להעמיק לדברים אחרים. כמו מה? מה שהרגשתי שחסר לי באותה תקופה, זה הייתה, אני אגיד את זה, אולי נשמע קצת קלישאתי, אבל זו הייתה אהבה. הרגשתי שאני לא מקבל תשובות לשאלות מאוד עמוקות של למה הדברים קורים, והכל נשאר מאוד כזה, אם יש לך בעיה, אתה צריך לעבוד יותר חזק כדי לפתור אותה, והרגשתי שהתדר הזה קשה לי איתו, וכנראה מתוך החיפוש הזה, ובאופן טבעי, הגעתי לכמה דברים במקביל, הגעתי לשיטה שנקראת הקשבה ללב של בחור שקוראים לו עמיחי זלינקובסקי, יכול להיות שחלק מהצופים שלך מכירים אותו, הגעתי ליוגה, גם חלק מהלימוד קרה דרך אורחים שאתה הבאת לתוך השידורים שלך, ואני פגשתי אותם בתוך השידורים שלך, ומאוד מאוד התרשמתי לא רק מהשפה והתוכן, אלא מהתדר שהם מעבירים כשהם מדברים.
אני רוצה לספר לכם על מתקשרת, שלדעתי היא אחת המתקשרות הטובות בארץ. אני אישית עברתי אצלה עשרות תקשורים בשנים האחרונות, תקשורים מדויקים, אמינים ומקצועיים ביותר. לשמחתי, יש לי סידור מיוחד עם דור המתקשרת, שכל מי שיפנה אליה ויאמר לה שהוא הופנה על ידי ללא צנזורה, יקבל הנחה של 5%. אם כן, זהו האתר של דור המתקשרת. כפי שאתם רואים, היא מתקשרת עם ההדרכה הגבוהה שלכם. לכל אחד מאיתנו יש הדרכה גבוהה, והתקשור יכול להיות בכל נושא אישי, פיזי, נפשי, בריאותי, יחסים, קריירה ועוד. בהמשך האתר אפשר לראות את דור בעצמה מסבירה במשך 1.5 על מה מדובר. כאן אנחנו רואים לקוחות שמספרים על החוויה שלהם מהתקשורים שהם עברו אצל דור. יש פה עוד הרבה אינפורמציה מאוד מעניינת בהמשך האתר, אבל אני רוצה להפנות את תשומת לבכן למסלול המשולב עבור נשים בלבד. זה מסלול מיוחד ביותר, שאני לא מודע לאף אחד אחר שמציע את זה. מדובר בשילוב בין תקשור לבין טיפול רפלקסולוגי, וגם תטא הילינג, רייקי, דמיון מודרך וקואוצ'ינג. הטיפול הזה הוא עבור כל אישה שסובלת מכל מחלה, או בעיה פיזית או נפשית. כל פרטי ההיקשרות של דור המתקשרת יופיעו מתחת לרעיון הזה, אז כל מה שנותר לכם לעשות זה ליצור את הקשר ולומר לה שמיכאל בלום ללא צנזורה שלח אתכם. והתחלתי ללמוד איך דברים נוצרים, איך האהבה קשורה לדברים, לפערים שיש לנו בחיים, איך זה שיש לי בעיה בחיים שלי זה בעצם לא בעיה, זה פתרון של בעיה אחרת. אני זוכר שהייתי פתאום מתחיל להסתכל על החיים מהפרספקטיבה הזו, לא ידעתי עדיין אם זה נכון או לא נכון, זה הרגיש לי בגוף נכון, מספיק בשביל שאני אמשיך לחקור את זה, וזה בעיקר הרגיש לי מאוד מאוד נעים לחיות ככה. אז גישת הקשבה ללב, הגעתי ליוגה תוך כדי, ומשם כבר העמקתי לריברסינג, והעמקתי ללימודי מטאפיזיקה רגשית של אילנה רוגל, והלימודי נשימה זוהר שלום, שאתה מכיר מאוד מאוד טוב, הפכה להיות המורה שלי, באמת במשך תקופה ארוכה, למדתי את הלימוד שלה, אז כל אחד מהם הוא עולם בפני עצמו, אני זורק את זה ככה במשפט, כל דבר כזה הוא עולם. כן, אז מה זה הטיפול שעשית לי לפני איזה שבועיים, שהיה ממש מעניין, ומאוד אהבתי את הבדיקת שריר, הדרך שאתה ממליץ לעשות אותה, שהיא בעמידה, ולא על ידי בדיקת ידיים וכל מיני דברים כאלה, ממש היה מדהים. אז בוא, מה עשינו בעצם? בוא נזכר. זכור לי שאתה מאוד רציני בטיפול, ממש לקחת את זה ברצינות, ואתה רואים שאתה משקיע את כל כולך, ואתה שואל שאלות נכונות ומכוון, ומאוד נהניתי מהטיפול, וגם זה היה חזק. אז מה בעצם עשינו? בוא נספר לצופים שידעו מה לצפות. אני באתי אליך, התחלתי לדבר איתך, ואז עלית על כל מיני נקודות בחיים שלי, ועל כל מיני דברים שקשורים לאמונות, אם אני לא טועה, תזכיר לי. כן, אז אני אתייחס ספציפית לדבר שעליו אתה מתכוון כשאתה שואל, אבל באופן כללי אני אגיד שזה לא, זה משהו הטיפול שלי היום הוא מאוד מאוד דינמי. אבל אם אני אגיד את זה באופן ספציפי, אז אני אגיד שאני עוזר לאנשים להבין דרך הפערים שלהם בחיים, מה בתוכם מייצר להם את הדבר הזה. ומה שעשינו אני ואתה זה שבחרת איזשהו פער בחיים שלך, ודרך שאלת שאלות, כמובן דרך בדיקת השריר, דרך גם חיבור לבריאה, בדרך למידות, אנחנו מבינים מה בתוך תת המודע שלך מייצר לך את החוויה במציאות, שאתה במודע אומר שאתה לא רוצה. כשבן אדם אומר לי במודע שהוא לא רוצה משהו, אבל הוא ממשיך להתקיים, אז פה אני מתחיל לחשוד. אז אני לא אומר לו, לא, אתה כן רוצה, זה משהו שאתה רוצה בחיים שלך, כי אני צריך ליצור את הגשר הזה בין הלא מודע לבין המודע. וזה מה שאנחנו עושים באמצעות שאלת שאלות, זה מה שאנחנו עושים באמצעות גם כל מה שלמדתי, זה תטא הילינג, נקרא, זה לא עניתי לשאלה שלך, זה בגדול הזירה של התטא הילינג שהגעתי אליה בשלב יותר מתקדם, אבל בשביל שאדם יוכל בכלל להעמיק לתוך תת המודע שלו, ולהתחיל להבין מה בתוכו מייצר לו את חוויית המציאות, הוא צריך עוצמה מסוימת, הוא צריך כלים מסוימים, הוא צריך להיות קרוב לעצמו. פה נכנס כל מה שדיברתי עד עכשיו בהקשר של שיטת סאטיה והנשימה והמודעות והיוגה וכל הדברים האלה, מאוד מאוד תומכים באדם להגיע במהירות אל תת המודע שלו. ובדיקות השריר הם הזרז הכי יעיל שאני מכיר כדי להיכנס לתוך תת המודע הזה.
כי כל עוד, כשאני לא עבדתי עם בדיקות שריר, זה היה משחק של ניחושים. משחק של ניחושים, והיה צריך שם המון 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 רגישות והמון עדינות, והיה מאוד קל ללכת לאיבוד בתוך המודעות, כי הרי כשאדם מייצר לעצמו פער במציאות, למשל מחלה או עוני או בדידות או כל דבר, והוא אומר שהוא רוצה לשנות את זה, תת המודע לא כל כך רוצה לשנות את זה בקלות. זה די נוח לו הסיפור הזה, מכל מיני סיבות. אז כשאנחנו מתחילים בלי בדיקת השריר, אנחנו חשופים לטריקים של התת מודע שלנו, להזיז אותנו מאותו סיפור, להזיז אותנו משורש העניין, לא לפתור את זה, רק לתת תחושה שכאילו אנחנו מתקדמים. בדיקת השריר, מה שחזק בה, זה שאתה עושה אותה. זה לא אני עושה אותה ואומר לך, הנה הבעיה שלך, הנה הפתרון, הנה השאלה, הנה פה העניין. אתה עושה את הבדיקת שריר, וכשאתה חווה אותה גופנית, א', זה מראה לך שאתה בכיוון, ב', אתה פתאום נחשף לזה שאתה חווה את זה גופנית. זה אצלך הכלי הזה. אז זה לא כבר לא... מה זה בדיקת שריר למי שלא יודע? בדיקת שריר זה סל של בדיקות, מתחום שנקרא קינסיולוגיה, שבעצם יוצא מנקודת הנחה שכשאתה אומר משהו שתואם את מערכת האמונות שלך בתת המודע, טונוס השרירים שלך חזק. כשאתה אומר משהו שנוגד את מערכת האמונות שלך בתת המודע, אז טונוס השרירים שלך ייחלש, כי אתה צריך להשקיע יותר אנרגיה, בלהגיד, למשל אם אני אגיד, קוראים לי יוסי, באותה רגע אני ארגיש את זה בגוף, אני ממש טיפה ייחלש, או אם אני אגיד, קוראים לי ליעד, אני לא אצטרך להשקיע אנרגיה בשביל הדבר הזה. עכשיו, צריך לזכור משהו מאוד חשוב על עניין הזה עם מערכת אמונות, תת מודע, זה לא אמת, זה תואם את מערכת האמונות שלי. זאת אומרת, אני ליעד זה לא אמת, זה פשוט, אפשר להגיד האמת שלי, אבל זה פשוט עניין של מה תואם את מערכת האמונות שלי, ומה נוגד את מערכת האמונות שלי, ועל בסיס הרעיון הזה שהשריר שלנו נחלש, כשאנחנו משקרים, או אומרים משהו שהוא לא תואם את מערכת האמונות שלנו, יש כל מיני בדיקות. אז אחת מהבדיקות האלה זה באמצעות האצבעות, אפשר לעשות את זה, חלק מהאנשים זה עובד להם, אחת מהבדיקות זה בעמידה, אנחנו יכולים לעמוד ולהגיד משפט שאנחנו יודעים בוודאות שהוא נכון, ותואם את מערכת האמונות שלי, כמו נגיד קוראים לי ליעד, ולראות לאן הגוף נוטה. יש גם בדיקה עם ידיים, שאפשר את כל היד. אם הוא נוטה קדימה, מה זה אומר הגוף? לכל אדם יש את הנטייה שלו, חלק מהאנשים כשהם יגידו אמת, או יגידו משהו שתואם את מערכת האמונות שלהם, הם יזוזו קדימה, חלק יזוזו אחורה. בגלל זה אתה אומר, קודם כל אתה אומר לי, תגיד, קוראים לי מיכאל, כי אתה יודע שזה נכון, ואז אני אומר את זה, ואז רואים מה אני נוטה, ואז רואים שאצלי, כשאני אומר אמת, זה נוטה לכיוון הזה, ואז אפשר להתחיל עם השאלות היותר, אז אני אגיד לך, האם אני לא שווה, האם אני כן שווה, האם לא מגיע לי, האם אני בן אדם רע, וזה ככה עולים על האמונות בסיס. לא בדיוק, אבל קודם כל אחרי שאני מבקש ממך להגיד קוראים לי מיכאל, אז אני מבקש ממך להגיד קוראים לי יוסי, כי אני רוצה לראות שבאמת הבדיקה אמינה, שברגע שאתה אומר משהו שתואם את מערכת האמונות, אתה זז לצד אחד, ומשהו מנוגד, אתה זז לצד אחר, ואז אני יכול לדעת שהבדיקה היא אמינה, שדרך אגב, זה גם לא מובן מאליו. להרבה מאוד אנשים, לא פשוט עם הבדיקת שריר. הם מעדיפים שמישהו אחר יגיד להם, לפעמים צריך לעבוד על אמונות, עוד כדי שהבדיקת שריר תתחיל לעבוד. לפעמים צריך לחבר את האדם לעצמו, לפעמים אנחנו נעזרים גם בבריאה ובבורא, בשביל לבקש כל מיני דברים, להזכיר לאדם כל מיני דברים, כדי שהבדיקת שריר תהיה אמינה, ואחרי זה אני לא שואל את תת המודע שלי שאלות, אני אומר דברים. וזה תמיד יהיה, זאת אומרת, אני לא אגיד, האם אני שווה? אני יכול להגיד, נגיד, אם יהיה לי כסף, אז משהו נורא יקרה לאמא שלי. ואז אני רוצה לראות, אני לא שואל את השאלה, אני אומר את האמירה. ואז אני שם לב לאן הגוף הולך, וזה תמיד, אנחנו לא זורקים סתם שאלות. זה תמיד בקורלציה לאותו פער שהאדם מביא, וזה לא, זה בלי לפסוח כמובן על ההקשבה העמוקה בשאלת השאלות. מבחינתי זה לא קיצור דרך. זה כלי מאוד מאוד יעיל כדי להבין האם אנחנו בכיוון, אבל אני לא רוצה למנוע ממך לחשוב. מבחינתי הכלי הכי עיקרי בתוך השיחה שלנו זה השאלות שאני שואל אותך, ולא הבדיקות שריר שאתה עושה. כי אני רוצה שאתה תפעיל ותחבר את הגשר הזה בין הלא מודע לבין המודע, שאתה תרגיש את זה בגוף שלך. הבדיקת שריר היא עוזרת לי למקד, היא עוזרת לי להבין שאני בכיוון, היא נותנת לי אישור, אבל היא לא מחליפה את הבדיקה הפנימית ואת המודעות שאדם צריך לעשות עם עצמו כדי להגיע לתשובות שלו.
ואז אנחנו ככה התקדמנו ומתפתחת שיחה ויש עוד שאלות לגוף ותשובות, ואז בהתאם אתה בעצם בונה פה תמונה שלמה מה אתה בעצם עושה, תגיד? מה האסטרטגיה? אני מחפש את אמונת השורש, אפשר לומר את זה ככה. אני מחפש את הדבר השורשי שמייצר את אותו פער במציאות. עכשיו, הרבה מאוד פעמים, כשאני עושה עבודה כזו עם אנשים, הם לא מאמינים לאן הם מגיעים. מה הקשר בין זה שאני לא מצליחה לרדת במשקל לצורך העניין, לבין הנקודה שהגענו אליה ביחסים שלי עם אח שלי כשהיינו קטנים, או במה קרה בלידה שלי כשהייתי בתוך הבטן של אמא, איך זה קשור לזה. אבל כשאנחנו עושים סקירה ועוברים צעד צעד ומסכמים את זה, זה פתאום מאוד מאוד ברור. אז כשאני אומר כניסה לתת מודע, זה אומר שזה באמת תת מודע. הרבה פעמים אני מרגיש שכשאנשים אומרים להם, יש בתת מודע שלך אמונה שמייצרת לך את המציאות הזאת, אז הם חושבים שהם מודעים לזה, הם חושבים שזה אמור להיות הגיוני, הם חושבים שזה כאילו, זה אמור להסתדר להם. לא, אם זה היה כבר מסתדר ומודע, זה כבר היה משתנה במציאות. הרבה מאוד פעמים כשאנחנו עושים עבודה עם התת מודע שלנו, אנחנו מגיעים לאזורים שבכלל לא דמיינו, שאלה האזורים שמייצרים לי את אותו פער במציאות. והקסם קורה כשהמציאות משתנה. אנשים חווים, אנשים עושים איזשהו שינוי בתוך תהליך כזה, בתוך פגישה, בתוך טיפול, לא משנה כמה, ואז יוצאים החוצה ורואים ממש כאילו קוונטי כזה, המציאות ממש משתנה להם מול העיניים, ואז הם חוזרים והם אומרים בונה, כאילו אוקיי בוא נעבוד גם על זה עכשיו, ואז הם הרבה יותר פתוחים גם להיכנס לתוך תת המודע מהר, וזה בדיוק הגשר הזה שדיברתי עליו מקודם, של לחבר את תת המודע למודע, ופתאום דברים מתחילים לצוף הרבה יותר בקלות. כן. אז הקסם הוא בחוויה שהאדם חווה בחוץ. יש לך דוגמה נגיד למטופל או מטופלת בלי להזכיר שמות שבאו והיה להם אמונת בסיס כזאת ואז שיניתם והיא דיווחה שזה השתנה בחיים? בטח, יש מלא. הרבה, מה שעולה לי לאחרונה זה הרבה ענייני זוגיות למיניהם, הרבה אנשים שמתקשים בלמצוא זוגיות ועושים עבודה ורואים שם איך הקשר עם אבא קשור לזוגיות או לקושי למצוא זוגיות, ורואים נגיד סתם, הנה עכשיו לא לי איזושהי דוגמה על מישהי שזה מוזר להגיד את זה כל כך פשטני, אבל השורש הרגשי או שורש האמונת שורש הזו שמייצרת לה את הפער הזה שאסור לאדם להיכנס, קשור לזה שהיא מאמינה שאם היא תיכנס לזוגיות יקרה משהו רע לאחותה. משהו, היא חייבת לשמור על אחותה, התפקיד שלה זה בעצם לשמור על אחותה. עכשיו, אם היא תיכנס לזוגיות, היא לא תהיה זמינה לאחותה. עכשיו, זה רק ההתחלה, צריך להבין למה היא בכלל מאמינה שהיא צריכה לשמור על אחותה, למה יש לה צורך עדיין להאמין שהתפקיד שלה, היא מאמינה עוד מלידה שהיא באה לכאן לשמור על אחותה. יכול להיות שמישהו אמר לה את זה, יכול להיות שקרה משהו במציאות, וברגע שאנחנו עושים שם איזושהי עבודה של חיבור לבריאה, בין אם זה באופן אקטיבי של פירוק זיכרון כזה או אחר, או עבודה עם איזשהו סיפור, או בין אם באופן פסיבי שאני זה שמבקש את הריפוי עבורה, משהו בגוף שלה משתחרר. דרך אגב, בסוף פגישה, הרבה פעמים בדיקת השריר משתנה. אם היא אמרה משהו בתחילת המפגש, כמו נגיד, אסור שיהיה לי זוגיות, אז פתאום היא תגיד אסור שיהיה לי זוגיות, והגוף ייתה לצד אחר. ואז יוצאים החוצה ושולחים לי הודעה אחרי איזה חצי שעה, אחרי איזה חצי יום, אחרי 3 ימים, אתה לא מאמין, אני בדייטים, משהו באפשרות הזו נפתח. כן. וזה מדהים לראות כמה זה יעיל טיפול מהסוג הזה, כי אני עשיתי תהליכים מאוד מאוד ארוכים בחיים שלי, אז כשאני חרד ליעילות, אני מאוד רוצה שדברים יהיו מהירים, לא על חשבון רגישות ולקבל את הקצב של כל אחד. אני לא מוכר פה חלומות שבפגישה אחת הכל יכול לקרות, אבל אני כן מחזיק כל הזמן במיינד שלי, שהאפשרות הזו קיימת. שבפגישה אחת אנחנו ממש יכולים לפרוץ דרך בצורה מאוד מאוד משמעותית. אני למשל חווה את זה כל הזמן גם כמטופל. היה לי לא מזמן סינוסיטיס, אני מסתובב מסינוסיטיס כרוני. ובאתי למטפלת שלי ואמרתי לה, תקשיבי, אני רוצה לפתור את הסינוסיטיס כרוני, כאילו. אני לא רוצה שיהיה לי סינוסיטיס יותר בחיים. עשינו שם עבודה, ובדקנו מה אני לא רוצה להריח. אם הסינוסים שלי סתומים, זה משהו שאני לא רוצה להריח, או משהו מסריח לי. כאילו אני מרגיש שעובדים עליי. משהו מסריח לי פה כמו אתה מדבר עם מישהו ואתה מרגיש שהוא עובד עליך טיפה, כן. אז ויום לפני, אני לא יודע אם זה היה יום לפני, אולי אפילו כמה שעות לפני שהתחילו לי התסמינים האלה של הסינוסים, עבדו עליי. מכרתי את הרכב שלי ועבדו עליי ועשו לי שם איזה עקיצה.
וברגע ששמתי לב לזה, והבנתי גם מה המקור, מתי התחיל הסינוסים שלי, ומה קרה אז, ומה הטראומה הראשונה הזו שהסכמתי שאנשים ימשיכו לעבוד עליי, ולמה אני ממשיך לתת לאנשים להמשיך לעבוד עליי, תוך חצי יום הסינוסים שלי עברו, ואני מדבר איתך כמישהו שהיה הולך עם אוטריבין כמו סם. הייתי צריך אוטריבין כדי לנשום כשהיה לי סינוסים. תוך חצי יום עברו לי הסינוסים, כל העניין של הסינוסים, לא חזרו מאז, בלי אוטריבין, בלי שימוש בשום דבר כזה או אחר. וכשראיתי את זה אמרתי, אתה יודע, גם אני ממשיך כל הזמן לחקור את הקשר הזה בין האמונות שלנו לבין המציאות שלנו. אז כשאני חווה איזושהי חוויה כזו, זה ממלא לי את הלב. זה אומר לי, הנה, עוד משהו, הוכחה במציאות, לזה שממש כשאתה משנה משהו בתוך תת המודע שלך, המציאות שלך משתנה. זה לא רק ידע של פיזיקה קוונטית שהוא מאוד מאוד מעניין, זה לא רק כתוב בספרים ואנשים מדברים על זה. כשאדם חווה את זה במציאות, אז הוא יודע את זה. כן. תגיד, מה זה הפילוסופיה של היוגה? קודם כל, צריך להגיד שהיוגה, אני יודע שהירחת פה את גלית לוין בתוכנית שלך פעם או פעמיים, והיא מדברת על זה מאוד מאוד יפה, אבל צריך להבין שהיוגה היא לא מה שרוב האנשים חושבים. אני נוטה לחשוב שרוב האנשים כבר יודעים את מה שאני הולך להגיד עכשיו, אבל יכול להיות שאני טועה לגמרי. עדיין אני אגיד שאולי רוב האנשים חושבים שיוגה זה תנוחות גוף. זאת אומרת, איזשהו ספורט אירובי כזה, פילאטיס, אולי פילאטיס קצת יותר רוחני, אבל זה רחוק מזה. אני תמיד אומר להגיד שיוגה זה התנוחות גוף, או השיעור הזה בין 6 ל-7 בקאנטרי או משהו כזה, זה כמו להגיד שיהדות זה להניח תפילין, מבחינת הקורלציה. זה איזשהו תרגול, תנוחות גוף הוא רק החלק של ההתחלה, שנועד להשקיט קצת את המיינד, שנועד לחבר את האדם לגוף שלו, שנועד לעזור לו להתרכז, כדי בכלל להתחיל את כל מסע ההתפתחות שלו. ודרך אגב, ממה שאני הבנתי, תנוחות גוף וכל היוגה של הגוף, היא איזושהי תוספת מודרנית, בגלל המצב של המיינד, אז הוסיפו, בואו תעשו, רגע, אתם לא יכולים לשבת למדיטציה ולחקור את עצמכם, או לחקור את התודעה שלכם, אז בואו נעשה תנוחות גוף, כדי שתוכלו בכלל להתחיל להתרכז ולהירגע ולהשקיט את המיינד, ואז אנחנו ניכנס לתוך תהליך מדיטטיבי. אז היוגה היא בעצם דרך שלמה, שיש לה מטרה מאוד מאוד ברורה, ויש לה שלבים בדרך והם מאוד מאוד ברורים. השלב הראשון זה באמת התנוחות גוף האלה, אחר כך זה מדיטציה, אחר כך יש גם קרמה יוגה, אחר כך יש גם פעולה, כשבסופו של דבר, כל שלב כזה, יש לו גופי ידע משלו, ויש לו תפיסות משלו ותרגולים משלו, והמטרה העיקרית היא לעזור לאדם להבחין בין הטבע הזמני שלו, לבין הטבע הנצחי שלו, ולחיות בעולם מתוך חיבור לטבע הנצחי שלו, לגלות מי הוא באמת. והיוגה טוענת שיש לה את הדרך לעשות את זה. אם תפעל לפי השלבים של היוגה, אם תלך לפי הדרך שהיוגה מציעה, אתה תגיע לזה. לא יהיה לך קייבליה, ככה הם קוראים לזה, זה המילה שלהם, כמו נירוונה כזה, כמו להגיע להערה הזו, ההערה הזו היא בעצם הבחנה בהי, להבחין בעצם בין הטבע המודע שלך, הטבע הזמני שלך, לבין הטבע הנצחי שלך. זה ככה אני... אז זה הפילוסופיה של היוגה, נהדר. אני גם קראתי את הבאגavad גיטה איזה 8 פעמים, ושם ממש מצוינים כל שיטות היוגה השונות, והבקטי יוגה הכי אהוב על הבורא, על קרישנה, שזה היוגה של ההתמסרות. אז מה לגבי מטאפיזיקה רגשית? מטאפיזיקה רגשית זה תוכנית שפיתחה אותה אילנה רוגל, והיא מעבירה אותה כחלק מהתכנים שהיא מלמדת במרכז מגדלור שהיא פתחה. אילנה רוגל, מי שלא מכיר אותה, שווה להגיד את השם שלה פה ושישקול בחום להעמיק לתוך הלימוד שלה, מאוד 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 מעניין. בעצם מה שהיא עושה בתוך התחום הזה, זה פה כבר נכנס יותר לאזורים שבאמת למה חליתי. הגעתי לשם מתוך איזושהי תחושה שאני רוצה לעלות רמה ביכולת שלי להבין למה חליתי, ומה שקורה בתוך הקורס הזה, זה לנסות להבין איך חומר נוצר. ממש ככה אני רואה את התוכנית הזו, זה איזשהו ניסיון להבין איך החומר בכלל מגיע למצב של להיות חומר, כשכמובן מתעסקים בזה יותר דרך הכיוונים של איך מחלות נוצרות,
ומה התדרים האנרגטיים של מזון. מזון הוא, אנחנו באים, אנחנו אוכלים בננה, אנחנו לא מתייחסים לתדר האנרגטי של בננה, אנחנו לא מתייחסים לצבע הצהוב שלה, אנחנו לא מתייחסים למרקם שלה, אנחנו מתייחסים, אתה יודע, במקסימום לרשימת הערכים התזונתיים שיש לה, גם זה, רוב האנשים לא בכלל התייחסו לזה. אבל אנחנו לא מתייחסים לתפקוד שלה, אנחנו לא מתייחסים לאופן שבו היא צמחה, לזה שהיא באה מתוך אשכול, והיא לא בודדת, והיא לא מהאדמה, היא נמצאת על עץ. יש המון המון משמעויות שאנחנו אוכלים אוכל, לאוכל שאותו אנחנו אוכלים, ואנחנו בעצם אוכלים משמעויות במידה מסוימת. אנחנו אוכלים את התדר האנרגטי, האמצעי של המשמעויות, או האמצעי שהתדר הזה מגיע אליי, זה הבננה, בפיזי שלה. אז אותו דבר, כשאנחנו מסתכלים על מחלות, אנחנו מסתכלים עליהן באותו אופן במידה מסוימת. אנחנו מסתכלים על מחלה מסוימת, אנחנו לא מסתכלים על האופן של התפתחות המחלה, על האיבר. מה זה אומר האיבר הזה שבו המחלה נמצאת? מה זה אומר, מה המיקום שלו בגוף יכול לספר לי? מה המרקם שלו יכול לספר לי? הצבע שלו, התפקוד שלו. למה בצד ימין ולא בצד שמאל? מה המשמעות של גרון? מה המשמעות של כבד? אז מה שעושים בתוך התוכנית הזו מטאפיזיקה רגשית, זה שממש לוקחים רקמה, איבר, אזור, וממש חוקרים אותו לעומק, שבדרך גם מעמיקים בתוך לימודי, להגיד לימודי תזונה זה קצת מעליב את הדבר הזה, כי זה לא באמת לימודי תזונה, זה העמקה לתדרים האנרגטיים של המזון. ולכל איבר כזה יש משמעות משלו. אוקיי. אז דיברת על נשימות, אם אני לא טועה גם, אז אני אמרת ריברסינג, אז אני גם עשיתי ריברסינג פעם אחת או פעם, לא, יותר מפעם אחת, די מדהים. וואו. מה דעתך על זה? קודם כל, נשימה היא... אני כזה מאוהב בנשימה. יש לי קטע איתה, אני מרגיש שהיא הכלי מספר אחד כזה. אני לא גיליתי אותה בריברסינג, אני חייב להגיד, אבל הריברסינג פתח לי עולם בהקשר הזה. אני עשיתי ריברסינג אישי במשך שנים, ממש פעם בשבוע, שבועיים הייתי מגיע, הייתי עושה סשן. המקומות שאליהם אני הגעתי שם היו, החיים שלי השתנו. באמת, החיים שלי ממש השתנו מרגע שהתחלתי לעשות ריברסינג. גיליתי את העוצמה, איזה עוצמות יש לנשימה, גיליתי איך הנשימה יכולה לשנות לי את התדר שבו אני נמצא, את המצב תודעה שלי. אני הגעתי למקומות שכשאנשים מדברים איתי על סמים שהם לוקחים, אני הרגשתי שאני רואה דברים הרבה יותר משוגעים מזה, רק באמצעות שינוי של הנשימה שלי. כמובן שריברסינג, נשימה, אפשר לקרוא לה קצת אגרסיבית, אבל זה לא משנה, הריברסינג ספציפית. מה שהריברסינג לימד אותי זה איך שינוי בנשימה שלי יכול להשפיע על המודעות ועל התודעה שלי. משם כבר העמקתי לתהליכי נשימה אחרים של יותר של יוגה ויותר של מיינדפולנס ושל זוהר שלום. ואצל זוהר למדתי דווקא את הצד השני של הנשימה. זוהר זה כמו קצת אנטיתזה לריברסינג, כי שם אצל זוהר הפעולה היא הרבה יותר עדינה. הכניסה לתוך המודעות והתודעה באמצעות הנשימה היא באמת בהמון המון רגישות ובהמון המון עדינות, וזה משהו שאולי טיפה היה חסר לי בריברסינג. רציתי, לא יודע אם חסר, פשוט חיפשתי עוד זווית, כי לא רציתי להגיע למצב, גם בווים הוף, כשהתמדתי בווים הוף, אז גם שם הנשימה היא חלק מאוד מאוד בסיסי מכל התרגולים שלו, אבל גם שם היא מאוד אינטנסיבית כזאת, היא מאוד, ממש מחיה את הגוף ומרוקנת את הגוף, ויש שם המון עבודה קצבית ומאומצת, ואצל זוהר למדתי את זה בגישה אחרת לחלוטין, אבל הנשימה היא, אתה יודע, הדבר הכי בסיסי שיש, לא עולה כסף, לא שייכת לאף אחד. אני מרגיש גם שהיא המורה שלי, הנשימה היא כמו המורה שלי, היא מלמדת אותי המון על שפע, היא מלמדת אותי המון על החיים, על תהליכים, על השתנות, על ריפוי. נשימה מבחינתי היא הכלי ריפוי מספר אחד, זה הדבר הכי בסיסי. אני מסתכל על הנשימה כאמצעי חיים, הרבה פעמים אומרים שמים זה אמצעי חיים מספר אחד, אני מסתכל על הנשימה כאמצעי חיים מספר אחד, אולי לא קוראים לו ככה כי הוא לא חומר, ומים זה כמו חומר, אז יותר קוראים לו אמצעי חיים, והחיים עוברים, מה זה אמצעי חיים? זה כאילו, אם יש תדר של אור שאנחנו רוצים להכניס לתוך המערכת שלנו, אז המים זה האמצעי, האמצע, הגורם באמצע שמעביר אלינו את התדר הזה. מבחינתי נשימה היא עושה את זה בצורה אפילו הרבה יותר טהורה.
ואדם שלא מודע לנשימה שלו, ואדם שלא נושם את מלוא, לא יודע אם את מלוא, אבל לא נושם כמות גדולה של חמצן, ולא מעשיר את עצמו בחמצן, הוא אדם עם פחות אור, הוא יותר סגור. כמובן שמחלות גם יכולות להתפתח כתוצאה מקשיי נשימה, ומחלה היא מבחינתי מראה, ומבחינתי עוגן, והיא גורם לריפוי, והיא יכולה גם להיות גורם למחלות, הפוטנציאל שלה הוא כל כך חזק, וכדאי מאוד לאנשים להעמיק בתוך המקום הזה, ולהתחיל לפתח איזושהי מודעות לזה שהם נושמים כל הזמן, ויש להם את היכולת לנשום כל הזמן. כששאלו את ג'וקוביץ' לאחרונה, תגיד, מה הטיפ הכי חזק שלך? וג'וקוביץ' הוא גם כזה, אני מזמן מציאות, ג'וקוביץ' הוא מאוד, הטניסאי, אתה יודע, הטניסאי הכי גדול בהיסטוריה מבחינת תארים, אז הוא מאוד כזה עובד על המודעות שלו, והוא מאוד עושה מדיטציות, ואמרו לו, תן טיפ אחד לכל מי שרוצה להצליח בחיים. אז הוא אמר לו, תשמע, אני נשימה מודעת, זה הדבר שבנה לי את כל הקריירה. להיות מודע לנשימה שלי. אמרת מיינדפולנס מקודם, אני התחלתי מדיטציות מיינדפולנס לא מזמן, ודי, זה גם שם הנשימה, הרעיון הוא להיות מודע למחשבות, אבל אם אתה נעלם בתוך המחשבות ושוכח שאתה אמור לשים לב אליהן, אז לשים לב לנשימה מחזיר אותך ליכולת לשים לב למחשבות. זה כאילו מדרגה בדרך. בדיוק. כמו עוגן כזה שכל הזמן נמצא שם, שאתה יכול למקד את המודעות שלך בו, בכל פעם שאתה מרגיש שאתה צריך. ובשבילי, זה נותן ביטחון. זה נותן ביטחון. הנשימה שלי כל הזמן שם. לא משנה מה אני מרגיש, לא משנה מה אני חווה, לא משנה באיזה סיטואציה אני נמצא. אני כל הזמן יכול לחזור לנשימה שלי, וכמו שאמרת, זה מיד מעלה אותי, או פותח לי את האפשרות, להסתכל על הדברים קצת יותר מרחוק. ואז לבחור בצורה הרבה יותר מדויקת את התגובה שלי. אני משהה בעצם את המקרה שקרה, ואת התגובה שלי לאותו מקרה. הנשימה שלי היא כמו הגורם הזה שמרווח בין הדברים, ובתוך הרווח הזה, אני פתאום יכול לבחור מתוך אין סוף אפשרויות. כשאין לי את הרווח הזה, אז כנראה שאני אבחר מתוך ההתנסות הקודמת שלי, מתוך הטראומות שלי, מתוך הפחדים שלי של מה יקרה בעתיד, אבל כשאני מצליח ליצור את המרווח, בין מה שקורה, לבין התגובה שלי למה שקורה, אז בתוך המרווח הזה כבר נוצר לי חופש. אני יכול לבחור בצורה הרבה יותר מדויקת, אני יכול ללמוד משהו חדש, אני יכול להתנסות מחדש. כן. אוקיי, מה לגבי תטא הילינג? אז דיברנו על תטא הילינג, תטא הילינג... לא אמרת את הרקיע השביעי, לא הזכרת ואת הריפוי מרחוק. נכון, מה שבאמת בעיניי בסופו של דבר מבדיל תטא הילינג מתחומים אחרים, זה בדיוק הדברים האלה שאמרת, זה החיבור הזה לבריאה. ואתה יודע, כי הרבה שיטות מדברות על זה, שבתת מודע שלנו יש אמונות שמגבילות אותנו, וזה מייצר את החוויה שלו בחיים שלו. הרבה מאוד גופים מדברים על הדבר הזה. תטא הילינג, אני אגיד את זה במשפט. שאלתי את אחת הקולגות שלי לפני כמה חודשים, אמרתי לה, תגידי, מה הם צריכים אותי? הרי אם כל אחד יש לו את היכולת להתחבר לבורא, ולבקש ריפוי, או לבקש תמיכה, או לבקש איזושהי הכוונה, מה אני כמטפל יכול לבוא ולעזור? ואז היא אמרה לי משהו מאוד מעניין, שמאוד התחברתי אליו, היא אמרה לי, יעד, אתה עשית עבודה של 10 שנים, כדי שתבין איך התודעה שלך מייצרת את חוויית המציאות שלך, ולאנשים הרבה פעמים קשה לראות את החיים בצורה הזו. עשית מספיק עבודה בשביל להצליח להתחבר לבריאה, אתה יודע איך הוא מייצר לעצמו את חוויית המציאות הזאת, ומתוך הידיעה הזו, אתה יכול לעזור לו במקום שהוא מרגיש טיפה יותר חסום. אבל אנשים יכולים להתחבר לבורא, למרחב של הבריאה, לא משנה, ליקום, כל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה, ובתוך המרחב הזה, שלפי התטא הילינג, אבל אני אומר את זה גם כחלק מהתפיסה שלי, הוא מורכב מאהבה, ללא תנאי, מהיכולת ליצור יש מאין, זה המרחב שבו נוצרים דברים, וכל הידע כולו. זה בעצם להתחבר לתדר הזה, אם כל אחד יוכל להתחבר לתדר הזה בתוכו, הוא בעצם מגיע לתוך אזור, שבו הוא יכול ליצור, ובו הוא מרגיש אהוב, ובו הוא יכול לשלוף את כל הידע כולו. ותטא הילינג, המטפל בעצם מה שהוא עושה בתוך המפגש, או בתוך הטיפול, זה שהוא מתחבר מפעם לפעם, כשצריך, כן? אבל אני בתחושה שכל הזמן אנחנו כל הזמן בתדר הזה, כשאנחנו בתוך שיחה של תטא הילינג, אבל כשצריך איזושהי הכוונה, אז המטפל יכול להתחבר לתוך המקום הזה ולבקש עזרה.
כשאנחנו מגיעים לאמונת השורש ואנחנו רוצים לפתור אותה, אז המטפל יכול להתחבר לתדר הזה ולבקש לפתור אותה, או לבקש לעזור לאותו אדם, או לבקש לרענן אותה, או לבקש, אם לצורך העניין בן אדם מחזיק אמונה, דיברתי איתך על זה לדעתי גם במפגש שלנו, לצורך העניין יש אנשים, אני אומר את זה, זה קצת מצחיק, אבל יש אנשים שנגיד ההורים שלהם התגרשו בגיל 6 או 7, מרוב שזה היה טראומטי, שזה כמו תאונה מאוד מאוד גדולה עבורם, אתה יודע, עבור ילד זה דבר מאוד מאוד דרמטי, בטח אם לא תבחו לו את זה, נכון? יכול להיות שיש לו אמונה במערכת שאומרת, ההורים שלי עדיין ביחד. זאת אומרת, חלק בתודעה שלו קצת קפה בזמן, ויש לו אמונה שאומרת, ההורים שלי עדיין ביחד, ואם אני אעשה ככה, או יצליח ככה, או יהיה בזה, או יהיה לי הרבה כסף, ההורים שלי יתגרשו. עכשיו, ההורים שלו כבר גרושים, אבל זה סכנה כל כך גדולה, וזה טראומה כל כך גדולה. אז אני יכול כמטפל להתחבר לבריאה, ולבקש מהבריאה, אני לא אגיד לו, ההורים שלך לא ביחד. אני אגיד לבריאה, תראי לו מה קרה. או תראי לו איך נגמר האירוע הזה. זה הרבה פעמים גם יכול להיות רלוונטי לתאונות, שאנשים רגע לפני תאונה, רגע לפני טראומה, הרבה פעמים הם קופאים בנקודה הזו. הרבה מאוד הלומי קרב גם נמצאים בתוך הסיטואציות האלה. ומה שאני אבקש מהבריאה זה להרבה מאוד אנשים בחוויה שלהם, בתודעה שלהם הם מתים. חלק בתודעה שלהם מת, כי הם בטוחים שעוד רגע התאונה, אז הם קופאים רגע לפני התאונה, ואז הם מתים, כי הם לא ראו מה קרה. הם המשיכו לעבודה בחיים שלהם, אבל הם לא איבדו את כל החוויה הזאת. אז מה שאנחנו עושים כמטפלים בתוך תטא הילינג, זה אנחנו יכולים להתחבר לבריאה, ולבקש מהבריאה להראות לו, או להראות לי גם, ואז אני יכול לשקף את זה לבן אדם, אבל אני מעדיף שתמיד זה יבוא מהמטופל, ואת זה אנחנו, בגלל שכל הידע קיים שם, ואפשר ליצור יש מאין בתדר הזה, וזה אהבה, זה מקום של אהבה, זה פשוט של אהבה. מה לגבי היצירת מציאות הזאת בעצם? איך זה עובד, כל הסיפור של היצירת מציאות? כי הרי, אתה יודע, הקונפליקט הכי גדול, או הסתירה הכי גדולה, זה כשאנחנו יוצרים, שיש דברים מאוד לא נעימים בחיים של בן אדם, ואומרים, אתה יצרת את זה, ואומר, איך יצרתי את זה? למה שאני אצור לעצמי דבר כזה נורא? אז תמיד יש את הספק, אולי אנחנו לא יוצרים את המציאות, אנחנו כן יוצרים, איך זה עובד מבחינת טכנית? וואו, זו שאלה. אז קודם כל אני חוקר את זה. כל הזמן. ואני באמת אומר שמי שרוצה ליצור לעצמו מציאות חדשה, צריך קודם כל להבין איך הוא יוצר לעצמו את המציאות הנוכחית. אני גם חייב להגיד שאני לא סגור על המונח יצירה. אני לא בטוח שאנחנו אלה שיוצרים את מציאות החיים שלנו, אני יותר נוח לי להגיד שאנחנו אלה שתופסים את מציאות החיים שלנו, זאת אומרת יש אין סוף, נקרא לזה מציאויות, ובאמצעות התודעה שלי אני יכול לתפוס מציאות מסוימת. כמו מקלט רדיו כזה, אני לא יוצר את השידור בצד השני, אבל אני יכול לקלוט באמצעות התחנה שלי את אותו תדר. אני לא הייתי בא לבן אדם שחווה איזושהי טראומה גדולה, והייתי אומר לו, אתה יצרת את הדבר הזה, אבל כן, ב-back of my mind, אני יודע את זה, פשוט, הוא לא עושה את זה בכוונה, והוא לא עושה את זה במודע, ואחד הדברים שאנשים רוצים להתחיל לעשות בעיניי, בתקופה הנוכחית הזו, כדי לעזור לעצמם, זה באמת לבדוק מה במה שקרה משרת אותם, איך זה, מה בתוכם מייצר את אותה חוויה, אבל זה לא קורה מזה שאני אומר לך, אתה יצרת את זה, זה קורה מזה שאני מתעניין. איך הרגשת? איפה עוד זה קרה לך? הרבה פעמים איפה עוד? דוגמה, כי זה מעניין מאוד. איפה זה משרת? תגיד, היה לי מישהו שראינו שזאתי שהיא לא מתחתנת, דווקא זה משרת אותה, היא חושבת שזה רע, והיא בודדה, אבל יעלינו על זה, שזה בכלל שומר עליה, מפני משהו שקרה לה לפני זה, שהיא לא ידעה, משהו כזה. תן לי רגע, אני טועה, יש לי משהו בראש, אני טועה רגע לשתף את זה, רגע. אשתי כל הזמן, אשתי הולכת עכשיו כל הזמן, אשתי בהיריון, והיא עברה עליה שליש הריון ראשון, יותר משליש, חודשים ראשונים של הריון מזעזעים. ואני בדרך כלל לא נוטה לעשות טיפולים למשפחה. אני לא יודע למה, זה כאילו, זה מיושן כזה, זה חוקי האתיקה המיושנים קצת בעיניי. אולי יש לך אמונת בסיס בעניין. לגמרי.
ו... התחלתי לעשות, התחלתי אחרי שהעמקתי בתוך התטא וראיתי עוד ועוד עדויות לזה שדברים מצליחים, התחלתי לעזור לאחיינית שלי עם כל מיני, אתה יודע מה, אולי הסיפור עם האחיינית הוא אפילו יותר רלוונטי, אבל זה שני סיפורים מאוד מאוד טובים, כי אשתי הקיאה כל הזמן. היא כל הזמן הקיאה, והיא הלכה ועשתה טיפולים, והיא שינתה את התזונה, והיא עשתה הרבה מאוד דברים, אבל היא לא הפסיקה להקיא. ובטיפול תטא הילינג אחד, אמרתי לה, את יודעת מה? בואי, אני הרגשתי שאני יכול לעזור לה, כל הזמן הזה אמרתי לה, תדברי עם ההוא ותעשי את זה, ותראי את הסרטון הזה וכל מיני את זה. עכשיו, אני הרגשתי שאני יכול לעזור לה, ואני לא יודע, לא שידעתי למה היא מקיאה, אבל הרגשתי שיש לי את היכולת להכיל את הסיפור הזה, ולשאול אותה שאלות כמו שצריך, ולהתעניין. וראינו שברגע שהיא, בוא נראה איך נעשה את זה מסודר. רגע. ההקאות שלה, ראינו את זה ווידאנו את זה בתוך בדיקות שריר, אני מנסה להיזכר תוך כדי שזה לא יהיה מסובך, אני לא רוצה עכשיו להכניס את כל התהליך, אבל ראינו שההקאות שלה זה כמו הסירוב שלה להאמין שהיא בהיריון. משהו שהיא מחזיקה בבטן, היא לא אמרה את זה לאף אחד, היא לא רצתה להגיד לאף אחד שהיא בהיריון, זה משהו שהיא מחזיקה בבטן, ומבחינתה להגיד שהיא בהיריון, זה להשלים עם זה שהיא באמת בהיריון. היא לא רוצה להאמין שהיא בהיריון, ואז בדקנו למה היא לא רוצה להאמין שהיא בהיריון, כי אם היא תאמין שהיא בהיריון, משהו יקרה לילד. ואז ראינו שהיא מאמינה שאם היא תהיה בהיריון, משהו יקרה לילד, זה בכלל אמונה של אמא שלה ולא שלה, כי אמא שלה עברה המון הפלות. וגם היא הגיעה אחרי הרבה הפלות שאמא שלה עברה. ואז כשהראינו לה שזה בכלל אמונה של אמא שלה, וביקשנו מהבריאה לעשות את ההפרדה הזאת, היא הפסיקה להקיא. וואלה. היא היום הולכת ברחוב, ואם תתפוס אותה ברחוב ותשאל אותה, תגיד לה, תקשיבי, יש לי איזה כאב ראש או כאב בכתף, לך לליד, אני הפסקתי להקיא בזכות ליד. היא כל כך רצתה להפסיק להקיא, שכשזה קרה, היה לי קשה להאמין, אמרתי לה, כפרה עלייך, מותר לך להקיא, אל תדאגי, הביטחון שלי לא ירד אם תקיא. היא אומרת לי, תקשיב, אני מרגישה טוב, אני לא מקיאה. כן. כי היא שתראה את האמונה, הצורך שלה להקיא, כמו היה הצורך שלה לא להכיר בהיריון הזה. מדהים. מה לגבי האחיינית? האחיינית באה עם איזשהו כאב, בת 11, לא היה פשוט לעבוד איתה, כי זה חדש לה כל הנושא הזה. באה עם איזשהו כאב בכתף, ושאלתי אותה מתי התחיל הכאב הזה. והיא אמרה שהייתה באיזשהו אירוע עם ההורים, ושאלתי אותה איך היה לה שם, והיא אמרה לי שלא היה לה כל כך כיף שם, כי לא התייחסו אליה. ואז עשיתי איתה איזושהי עבודה, וראינו שהיא מחזיקה בכאב הזה כדי שיראו אותה. כן. וספציפית היה כאב בכתף, כי כתף כמו מה כתף מסמלת, מישהו מניח ראש, מישהו שם עליך ראש, יד, זה כמו מין תמיכה כזה. ובאותם רגעים היא הרגישה שהיא לא מקבלת תמיכה, אני לא אגיד ספציפית את הצד של הכתף, אבל נגיד שצד ימין מבטא את הצד חלק הזכרי, צד שמאל מבטא את החלק הנגבי, וברגע שביקשתי מהבריאה להראות לה שמה קרה במציאות, אני ספציפית קצת יותר עזרתי לה כי הייתה בת 11, אז ביקשתי מהבריאה ממש להראות לה איך היא כן קיבלה תמיכה, ואיך זה שמה שקרה זה בעצם כן תמיכה, היא לא הייתה צריכה להפעיל יותר את האזור בכתף, וכשהיא קמה למחרת בבוקר, אז הכאב כבר היה הרבה יותר נמוך. אז יש הרבה מאוד אירועים כאלה. הרבה מאוד כאלו שאפשר להגיע אליהם מאוד מאוד עמוק, אפילו בפגישה אחת. כן, אז לאנשים יש כוח על החיים שלהם, ואתה מעורר את האנשים לזה שיש להם כוח. אז בעצם אנשים לא יודעים שיש להם כוח על החיים שלהם, אז בואו נתחיל מזה, איזה כוח יש לנו על החיים שלנו, ואיך אפשר לעורר מישהו לזה. אז קודם כל אני מתחבר למה שאתה אומר, יש לאנשים כוח על החיים שלהם, רוב האנשים לא מודעים לכוח שיש להם על החיים שלהם, אני לא חושב שזה כל כך נוח לאנשים להסכים עם זה, כי זה בעצם מבקש לקחת אחריות על חוויית החיים שלנו, ורוב האנשים מעדיפים לא לקחת אחריות על חוויית החיים שלהם. איך אנחנו מעוררים אנשים, אפשר לעשות את זה
כמובן דרך, יש את כל המידעים של המדע היום שתומך בכל הדבר הזה, אנחנו לא באמת ממציאים שום דבר, אני חושב שהמדע היום עושה עבודה טובה בלגלות דברים מאוד מאוד עתיקים, כמו כל הנושא של הפיזיקה הקוונטית, וכל הנושא של הפרשנות של המוח, וכל הנושא של האפיגנטיקה, זאת אומרת, המון דברים כבר במדע, המון תחומים במדע כבר נפתחים לתוך הרעיון הזה, אז מידעים מתוך הדבר הזה מאוד עוזרים לאנשים להרפות רגע את כל מערכי ההגנה שלהם, ולהתחיל להיפתח למשהו חדש. בעיניי הדרך שלי לעזור לאנשים להתחבר לכוח שלהם, זה קצת העבודה שאנחנו עושים, כשאני עושה עבודה עם מישהי, ואני שואל אותה שאלות ואני מתעניין, והיא תוך כדי מבינה איך היא יצרה לעצמה את הדבר הזה, וכשהיא עושה שינוי בתוך התודעה שלה, המציאות שלה משתנה, אני לא צריך להגיד לה שיש לה כוח על החיים שלה, היא פתאום קולטת לבד את הסיפור הזה. עכשיו, אני צריך, או אני לא יודע אם צריך, זו המילה הנכונה, אבל אני רוצה כמטפל, או כמי שמלווה אנשים, אני רוצה לעזור להם לבנות את העוצמה, כדי שהם יוכלו לשאת בזה. זה לא דבר כל כך פשוט להגיע לעומקי התת-מודע, כי אתה לא יודע מה אתה תפגוש שם בדרך. אז אחת הדרכים שלי לעזור לאנשים להבין את הכוח שלהם, זה לחבר אותם לגוף שלהם, זה לחבר אותם לנשימה שלהם, זה להתעניין ולהקשיב להם ברמה מאוד מאוד עמוקה, זה לפתח אצלהם מודעות, ומתוך כל ארגז הכלים הזה, הם יוכלו להעמיק לתוך התת מודע שלהם, יעשו שם איזושהי עבודה, יצאו למציאות, ופתאום יראו איזשהו שינוי. ואז כשהם יראו את השינוי, הם ידעו כמה כוח יש להם על החיים שלהם, ואז, אתה יודע, זה כמו מחילה כזאת, זה כמו אתה נכנס לשם, אתה לא יוצא משם, אתה פתאום רואה עוד ועוד דברים שקורים. אני אומר, אחד הדרכים שלי לעזור לאנשים להבין את הכוח שיש להם על החיים שלהם, זה תיתנו המון תוקף לחוויות המוזרות שלכם בחיים שאין להם הסבר. כל הזמן אנשים אומרים לי, חשבתי על ההוא והוא התקשר אליי בדיוק, או חשבתי על זה וזה מה שקרה, או חלמתי חלום ואז במציאות זה. זה לא סתם, זה לא סתם, זה שלא לימדו אותנו בבית ספר או בילדות, מה הדברים האלה בדיוק אומרים, או שאין לנו את הידע המתאים, זה לא אומר שזה סתמי, זה לא אומר שזה מיותר, זה לא אומר שזה כלום. תיתנו תוקף, תשייכו את מה שקורה במציאות שלכם, לתוך המודעות שלכם ולתוך העולם הפנימי שלכם, ותראו איך הדבר הזה מתחיל לקבל הוכחות, פעם אחרי פעם. תגיד, מה זה אהבה? מה זו אהבה? וואו, אוקיי, אז בשבילי היא הכוח שיוצר את הכל, היא הדבר שיוצר את הכל, היא התדר שממנו הדברים נוצרים, זה בזווית אחת, היא כמו המקור, אפשר לומר את זה, היא אנרגיית החיים, אפשר להגיד את זה, אנחנו רואים את זה כשאנחנו נניח מאוהבים במישהי או במישהו, אנחנו מלאים באנרגיה, וכשאנחנו נפרדים או עצובים, אז אנחנו מאוד, כשמישהו נפרד מאיתנו, או זה, השיוון, כשהלב שלנו נשבר, אז אנחנו מרוקנים מאוד מאוד מאנרגיה, מבחינתי האהבה היא אנרגיית החיים, אבל יש לזה עוד זווית, יצא לי לשמוע לא מזמן הרצאה שמאוד מאוד דיברה אליי על אהבה, על אהבה עצמית, וכמה היא שונה מלאהוב תפוח, נניח, וכמה היא שונה מלאהוב מים, או לצורך העניין, מה זה אומר לאהוב את עצמי? והרבה מאוד אנשים אומרים שהם לא אוהבים את עצמם, כי הם לא מדברים אל עצמם יפה, או שהם יורדים על עצמם, ומה שהיה מאוד מיוחד בהרצאה הזו, זה שהוא אמר, שכל התופעות, וזה מאוד מתחבר לדבר הראשון שאמרתי, כל התופעות כולן בעצם מבטאות סוג של אהבה. האהבה היא המוטיבציה שיהיה לך טוב. זה מה שהוא אמר שם. כל הזמן יש לך את המוטיבציה שיהיה לך טוב. יכול להיות שאתה לא יודע עדיין, אין לך את הכלים כדי לעשות את זה בצורה הכי יעילה ומהירה, אבל גם כשאתה לא אוהב את הבן שלך, אתה לא אוהב נגיד דברים שהוא עושה, אתה עדיין רוצה שיהיה לו טוב. ויש משהו במוטיבציה הזו שאני רוצה שהבן שלי תמיד יהיה לו טוב יותר, אני רוצה שהבן שלי תמיד ירגיש בטוח, אני רוצה שהבן שלי תמיד לא יהיה לו חסר לו כלום, לא משנה כמה הוא מעצבן אותי, והיום בבוקר הוא באמת חרג מהגבולות שגם הוא מכיר. גם באותם רגעים, שאפילו כשהגוף שלי בוער, אני עדיין רוצה שיהיה לו ביטחון, אני עדיין רוצה שיהיה לו טוב, אני עדיין רוצה שיהיה לו כל מה שהוא צריך כדי לגדול. ומבחינתי, זאת האהבה. ואז הרבה פעמים אנחנו מסתכלים על הדבר הזה ברמה השטחית, ואנחנו אומרים, אני לא אוהב אותו, או אני לא אוהב את עצמי. לא, גם הביטוי הזה של המחשבות המורידות האלה,
אם נסתכל על זה לעומק, מתוך מה שאנחנו מכירים, זה איזשהו ניסיון שיהיה לנו טוב. זה אולי ניסיון לשכב בבית ולקבל איזשהו אישור, זה אולי ננוח קצת, אפילו מחלות. גם נובעות ונוצרות בסופו של דבר מתוך איזושהי אהבה. כל הרפואה הגרמנית החדשה מדברת על זה זה ריפוי. שלב המחלה הוא בעצם כבר שלב הריפוי. הגוף מייצר תאים מסוימים בתוך אזור מסוים, כי לא היה לו את התאים האלה, ואנחנו מסתכלים על זה כבעיה ומנסים לדכא את זה. אז אני חושב שכשאנחנו מבינים שהאהבה היא מה שמנהל פה את הדברים, והיא המוטיבציה שיהיה לנו טוב, ושנוכל לצמוח ושלא יחסר לנו כלום, אני חושב שאנחנו מתחילים לראות את החיים בצורה קצת שונה. כן, אז שאלה מהמותן, מה לדעתך קורה בעולם בימינו? או מה עובר על האנושות באופן כללי? כשמתעסקים במה שקורה בעולם, או בישראל ספציפית כרגע, אז צריך להיות מאוד רגישים, כי הרבה מאוד אנשים עוברים דברים מאוד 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 מורכבים. אני, לשמחתי ולמזלי, מצליח להסתכל על זה מהצד. אבל זה לא אומר שאני לא חווה את הדבר הזה. אני בכלל מרגיש שכל בן אדם שחי היום, אני לא יודע לגבי העולם, אבל במדינת ישראל ספציפית, הוא מגיע לו איזה תפיחה על השכם רק מעצם זה שהוא כאן. כי לנסות, אני ואתה עושים פה עכשיו את השיחה הזו, אנחנו נצא החוצה ומישהו פתאום ישתף אותנו באיזושהי ידיעה, ואז אולי תהיה הזקה, ואז יהיה משהו, ואז אנחנו נחווה חוויה גופנית מקבצת מאוד, ואז נחזור לעבודה וננסה להמשיך כרגיל, ואז עוד פעם זה יקרה, אנחנו רוקדים בתוך הדבר הזה. יש אנשים שבכלל נמצאים שם כל הזמן. זה חוויה מאוד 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 מורכבת. אני רוצה להסתכל על זה בתור בדיוק כמו מחלה. כשאני מסתכל על מחלה, אז אני מסתכל על זה שהיא בעצם כבר שלב הריפוי של איזשהו תהליך אחר, תהליך טראומטי, תהליך ניקוי של משהו אחר שהגוף מבקש לעבור אותו כרגע. אני מתייחס לעולם ולישראל בפרט כאיזשהו תהליך של ניקוי. כמובן שאם נוכל בתודעה הקולקטיבית, לפחות הישראלית, לנקות משהו בהיבט הזה שאנחנו צריכים משברים מאוד מאוד גדולים כדי להתעורר, כי אנחנו רואים שאנחנו מתעוררים מתוך משברים. אני לפחות בסביבה שלי, בעבר כשהייתי מדבר דברים כמו שאני מדבר איתך עליהם היום, הייתי נתפס כמאוד מאוד מוזר. היום אני מרגיש שפחות, אחרי הקורונה אני מרגיש שפחות, אחרי המלחמה אני מרגיש שפחות, כל משבר כזה בעצם עוזר לנו להתעורר. יותר ויותר אנשים אומרים בונה, משהו פה לא עובד לי, אני צריך לעשות איזשהו שיפט, יכול להיות שאני אקשיב לפודקאסט של מיכאל או לליעד או לכל אחד אחר, אולי אני אתחיל להשאיר את עצמי בתכנים אחרים. ואני אומר, אם נוכל לשנות כל אחד בתוכו את האמונה הזו שאנחנו צריכים לצמוח מתוך משברים, או שאנחנו צריכים לעבוד מאוד מאוד קשה, ואז אנחנו נישא את הפירות של זה, או שאנחנו צריכים לסבול ולהקיא דם, יכול להיות שאנחנו גם כעם או מדינה או אנושות לא נצטרך לייצר כל כך הרבה משברים. אז זה ביטוי בעיניי, אפשר לקרוא לזה הקרנה, אפשר לקרוא לזה השתקפות, אפשר לקרוא לזה ריפוי של תהליכים פנימיים אצל כל אדם ואדם. נהדר. באמת הסבר יפה, וכיסינו את כל השאלות. אני תוהה אם יש לך איזה מסר קצר שהיית רוצה לסיום להעביר לצופות ולצופים. חשבתי על זה, ואתה יודע, הכי מתבקש לדבר על אהבה בימים האלה, והכי מתבקש לדבר על אחדות בימים האלה. אני דווקא רוצה להגיד משהו לגבי למידה. ואני בתחושה שלמידה היא חלק מאוד מאוד משמעותי מהמהות שלנו כאן. אני כל הזמן פוגש סביבי אנשים שהפסיקו ללמוד. ואני רואה איך עצם זה שהם הפסיקו ללמוד מנוון אותם. איך הם כמו נשארים מאחורה. הפעולות שלהם מייצרות להם את אותם, המחשבות שלהם, הרגשות שלהם, הפעולות שלהם מייצרות להם את אותה חוויה במציאות, והם ממשיכים לשמור על זה בקנאות, כדי לא ללמוד דברים חדשים, ואני מבין אותם. אחד הדברים שאני הכי אוהב והכי שונא לעשות זה ללמוד משהו חדש. כי ללמוד משהו חדש בעיניי מאיים קודם כל על הידע הישן שלי, אני צריך במידה מסוימת לוותר עליו, והוא גם שם אותי בפוזיציה שאני לא אוהב להיות בה, שזה של הלא יודע. והסיבה שאני לא אוהב להיות לא יודע, היא בגלל כל מיני אמונות שעדיין קיימות אצלי במערכת, ממה זה ללמוד בכלל, מה זה היה בבית ספר, מה זה ציונים, מה זה מבחנים, יש הרבה מאוד דברים שמפריעים לנו ללמוד. ויחד עם זאת, המחיר של חוסר למידה בעיניי הוא אובדן אנרגיית החיים, הוא הישנות ושחזורים של ידע קודם ומיושן, התרחקות, חולשה,
כשאתה לא לומד דברים חדשים, אתה חושף את עצמך לשליטה בעיני אנשים אחרים, לתלות. אני חושב שמה שאני רוצה לעזור לאנשים לעשות, זה לעזור להם ללמוד איך ללמוד את עצמם, ללמוד את האמונות שלהם, וללמוד דרכים חדשות לחיות את החיים האלה, לחיות את המשחק הזה שאנחנו משחקים פה בתוך הגלגול הזה, ובעיניי זה אפשרי. יש אין סוף מידעים ואנשים וטיפולים, ורובם, רבים היו אצלך פה בתוך התוכנית הזו, לקחת משהו שמדבר, ללמוד, ולזכור שאנחנו לומדים תמיד הכי טוב מתוך ההתנסות עצמה. אז לא להפסיק ללמוד בעיניי, זה המסר שהייתי מניח כאן. נהדר. אז כמובן שכל הפרטים שלך יופיעו מתחת לרעיון למי שירצה ליצור איתך קשר. היה פשוט תענוג לשוחח איתך ליעד פז היקר, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. תודה רבה מיכאל.